מתי תלמדי למות, לפנות את הדרך שעשתה צנעה בו? היי, בבצ'וק? היי, מה, רק אתה פה? גם הבת שלך פה. השלמתם? לא. למה? לא ביקשה סליחה. נשאר בחוץ. אמא. היא בחוץ, אני אראה לה מה זה. כן, אני מצפה ממנה שהיא תתנצל. יעל. מה, את עושה אם אני צחוק? למה את קוראת לי כל כך מהר? אני לא מבינה. אני קראתי לך ואני... אבל למה את קוראת לי ואת לא פה? אני בחמש דקות באחרת, מה את רוצה? מה, את ילדה, את עושה דווקא? יעלי. מה? אני מבקשת ממך שתתנצלי. אמא, אני מבקשת ממך שלא תתערבי ביני לבין איתמר. זה משהו שלא קשור אליי. טוב. אז אני מבקש ממך, בקשי ממנו סליחה. קודם תנקי את השיניים שלך מהאודם, ואחרי זה תדברי. דבר ראשון שהיא אומרת לי, התנצלת? אני בכלל אמרתי, קראת לי על הצבא, מה התנצלת?